אני אומר. בסרט. יותר כיף ממוצץ. תראי, מוצצת את האצבע. בובי, את מסתגלת למצלמה? כן. מה? כן, היא עונה לך. מה שאלתי אותה? שכחתי. היא מסתכלת למצלמה. שאלי אותה עוד שאלות. מתוקי, זה טעים לך האצבע של אבא? מרגישה יותר טוב עכשיו? די, אתה מזיז עכשיו. לא. די, נו שקרן. נראה לך שאני מזיז? יו, זה כאילו היא אמרה לא. היא מתקשרת איתנו. ממי, זה נעים לך עם האצבע של אבא בפה? די, זה אתה. די, אושרי. זה לא אני. היא מתקשרת איתנו. תפסיק, זה להתעלל בה. נראה לך? להזיז לה את האצבע לפי הצורה. ממי, תחזיר את זה בשבילך. מה? את רוצה שאני אוציא את האצבע? היא לא נותנת לי להוציא את האצבע. איזה ממי שאת, מתוקי, די. לא מפסיק. אני לא מרשה. לא נעים לה, משהו לא טוב לה. בטח, את מכיבה.